אנחנו בשבוע, וואו, שבוע שמתעתע, וכמובן איכשהו האנרגיה לא מסתדרת לשבת לעשות סרטון מסודר, אבל הרגשתי לשתף אתכם ולעזור, כי אני, כשאני מתבוננת על הטרנסיטים זה סוג של מרגיע אותי. שמה שקורה הוא so called בסדר, וזה לא, לא איזה משהו בעל משמעות. אז אנחנו בשבוע שהשמש, גם השמש וגם האדמה, בשני שערים לוגיים, קולקטיב לוגיים, מצלב השירות. והשמש בעצם יושבת על שער שנקרא Keeping Still Mountain, שער הדממה, כן, שער ההישארות בדממה. וזה מכניס את כולנו לאיזושהי הפסקה, לאיזושהי עמידה לצורך התבוננות, ובמיוחד מאתמול בערב או אחרי הצהריים, אני לא זוכרת בדיוק מתי נכנס הקו השני, הוא יהיה עוד כמה שעות ואז הוא יתחלף לקו שלוש. הקו השני הוא עוד יותר מתכנס, כן? 52 שער ה-Keeping Still הזה, ובקו השני זה התכנסות נזירית, כן? זה פתאום לא לרצות, לא להיות יכולים לנוע. האנרגיה צריכה להיכנס פנימה ולשבת בשקט ולאבד דברים. אז זה מאוד מעניין, כי זה בדיוק מה שאני חווה, ואני פשוט שומעת את זה מכל מקום, וזה מכניס קצת לדאגה, כן? כאילו מה, אני מפסיק לתפקד, המרוץ נעצר? לא, אז הוא נעצר, אבל לצורך עיבוד, assessment, כן? הערכה ועיבוד ועומדן, וכן, שקט פנימי זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לתהליך של כולנו, בכל רגע ורגע, כן? אז... זה מעניין. עכשיו, זה גם בא עם 58, כן, עם שער 52 ו-58 בשמש ואדמה, שער ההישארות בדממה, in action, אי הפעולה, כן? וזה מעניין, זה בשורש, זה הלחץ, הדחף להיות באי פעולה. נורא נורא מעניין, באמת, זה שער מיוחד. וכמובן שער 58, שער השמח, שער החיות, שזה הדחף לתקן, הדחף לתקן את העולם מתוך שמחת החיים. ושניהם הם שערים מאוד ג'וסים מבחינת, לא ברובד הרגיל שאנחנו רגילים לקרוא למשהו ג'וסי, אלא ברובד שבכלל מרכז השורש, רע נהג לדבר על מרכז השורש שהוא נורא, הוא מאוד חשוב ומשמעותי, כי בעצם זה אחד מהארבעת המנועים, אבל למעשה זה המנוע שמניע, כן, שזה הדחף לפעולה. הדחף לפעולה, הדחף לתקן מתוך שמחת החיים, והדחף לאי פעולה, כן, זה ה-52, הדחף לאי פעולה, אבל למען פעולות עתידיות, כן, זאת אומרת, זה אדרנלין, מרכז האדרנלין, וזה מדהים. אז מה שקורה עכשיו זה שיש עוד כמה וכמה הפעלות בשורש, זאת אומרת, יש לנו את שתי הפעלות האלה בשמש ובאדמה. נדמה לי שיופיטר גם כן יושב בשער התיקון, שער הדחף לתקן, 58. יש לנו כמובן פלוטו שיושב, חזר לשבת בנערה המתחתנת, הוא דוחף למען החתונה. למען החתונה עם כוחות יותר גבוהים, שער השאפתנות, כן? יש לנו את 41, הדחף להתחיל עוד התנסות רגשית, הפנטזיה, הרעב הזה, ונדמה לי שגם שער 19 נמצא איפשהו. בקיצור, אנחנו, הדחף, השער ההזדקקות, כן? אז השורש הזה נורא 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 אקטיבי, ואין סיכוי שהוא לא מתחבר אלינו בדרך כלשהי, כן? זאת אומרת, זה מתחבר מאוד חזק, וכבר אני אומרת לכם שב-29 לחודש, ב-12 בלילה שלנו,
הירח יהיה בשער 60, שער המגבלה, שגם הוא בשורש, והוא יתחבר לאורנוס בשער 3, שער הסידור והקשיים בהתחלות, ונקבל שוב את ערוץ המוטציה, וכל הלחצים האלה יודלקו, כן? זה יהיה אינטנסיבי. עכשיו, במקביל לזה, ערוץ האלפא, עיצוב של מנהיגות לטוב ולרע, עיצוב של מנהיגות לוגית, כן? קולקטיב לוגי, מתנה אותנו כדפוס התניה קולקטיבי, כאשר הוא מחבר את, וואלה, אני לא זוכרת, כמובן הצומת, אחת הצמתים של הירח, ואני לא זוכרת מי יושב בשער 7, אבל בכל מקרה, הערוץ הזה מתנה אותנו. וזה חזק מכיוון שגם השמש והאדמה בשערים לוגיים חזקים, אדרנלין לוגי, ויש לנו את הנוד, כן, הצומת, צומת הירח שמחובר לשבע, זאת אומרת, זה ערוץ שהוא, זה גם כדפוס התניה קולקטיבי הוא חייב להשפיע על כולנו, אבל זה גם חלק מהנוד, זאת אומרת, זה מאוד מאוד אינטנסיבי. אז יש אנרגיה נורא לוגית ושמסתכלת על העתיד, כן? זה חזק ואני, וואו, אני פשוט מרגישה את זה, זה פשוט הכניס אותי לאיזה מצב של לנהל לעצמי את החיים קדימה, ששוב, צריך להיזהר לא לעשות שום דבר, רק להתבונן בזה, כן? זה ממש חזק, ממש חזק, וכמובן שיש עוד משהו... יש עוד משהו נורא מעניין, מרקורי נמצא בשער 56, שער הסטימולציה, הגירוי, כן? וזה קול בגרון. אז עכשיו, יחד בגלל, מכיוון שערוץ האלפא מתנה ומדליק את הגרון, אז אנחנו כולנו גם משתפים את מה שאנחנו מאמינים שצריך לקחת קדימה, בכל הדפוסים הלוגיים האלה, שגם יש אותם מהשמש אדמה וגם מהערוץ האלפא, אנחנו מאמינים בהם ובעזרת שער השפעה גם רוצים להשפיע על אחרים וסליחה ולקחת אותם קדימה עם הנוסחאות הלוגיות האלה. וואי, זה ממש ממש חזק, צריך להתבונן בזה, כן? זה פשוט מדהים. מרקורי יהיה בשער ה-56 עוד זמן, זה נחמד, זה עושה לי נעים בגרון, בגרון הפתוח שלי. מתחבר לי לשער הרעיונות, ל-11. וכרגע גם הירח הוא בשער הרעיונות, אז כולנו חווים גם את ערוץ הסקרנות הזה, השיתוף על ידי הסיפורים, כן? זה מדהים. הירח נמצא בשער הזה עד היום ב-3:30. בערך, ואז הירח ייכנס לשער 10. עכשיו, מכיוון שערוץ האלפא מתנה לנו את הג'י, את מרכז הג'י, ו-10 זה כמובן שער ההתנהגות, שער אהבת העצמי שנמצא בג'י, אז אנחנו נרגיש חזק מאוד את ששת התפקידים האלה של הפרופילים, כן, ששער 10 יוצר. זאת אומרת, זה מתחיל בקו הראשון, באינטרוספקשן, כן, אחר כך ב-2, בנזיר, 3, ניסוי ותהייה, כן, הקדוש המעולה, אחר כך 4, האופורטוניסט, 5, הפתיין, כן, הכופר, ואחר כך הרול מודל. וזה ייקח אותנו, לדעתי, צריך לעשות חישוב, כן, מ-3:30 בצהריים בערך, 10 שעות. כן, בקיצור, זה מאוד מעניין, זה ממש ממש מעניין. אז פשוט להתבונן במקום הזה, גם של ההפוגה הזאת, גם של הלוגיקה, שבוע לוגי, שבוע כבד, זה שבוע כבד, זה לא שבוע ג'וסי בקטע של רגש או בקטע של הרפתקאות, זה כבד, הרבה לוגיקה באוויר, זה כבד. אז בואו נשמור על עצמנו ולא נאבד את חוש ההומור נוכח הכבדות הזאת, כי אני ראיתי שזה מתחיל לקרות לי ואני לא אוהבת שזה קורה. אני מתבוננת ואני אומרת, או, זה לא אני, הכבדות הזאת. בוא נשתמש באיכות הזאת של ההפוגה, של ההתכנסות פנימה, באמת לצורך התבוננות, לצורך התמקדות, הרי זה המהות של שער ה-in action, כן? לשבת בשקט כדי להיות יכול להתמקד בפרטים, כן? בשער 9.
אז בואו ניקח את זה לשם. ובאמת, זהו, ונכון, קשה לא לשתף. יש כל כך הרבה שיירינג באוויר, וואו, עכשיו ממש חזק. כל השבוע יהיה חזק, סבבה. ואז נקבל ב-29, ב-12 בלילה, נחטוף את ה-10 שעות של המוטציה, כן? זה יהיה כבר ב-30 לחודש למעשה. אנחנו נקבל את המוטציה הלוגית שלנו. אז זהו, זה ככה בריף עדכון על מה שקורה, וזהו, שיהיה לנו אחלה שבוע. אוהבת אתכם, ביי ביי.